ועכשיו לפרשה שחושף העיתון ירושלים מרשת ידיעות אחרונות. חיילי מג"ב אולצו להשתתף בכינוס של חזרה בתשובה עם המטיף, הרב אמנון יצחק. בין השאר אמר הרב, מי שלא יחזור בתשובה ולא יקיים מצוות, יימחק מעל פני האדמה. יימחק מעל פני האדמה. לא היה ולא נברא. שקר בכותרת. מי שלא יחזור בתשובה ולא יקיים מצוות, יימחק מעל פני האדמה. ככה הם אומרים שאני אמרתי. מאות חיילי מג"ב אולצו. שקר וכזב. דובר מג"ב דיבר ברדיו ובטלוויזיה. כל החיילים נתבקשו, לא אולצו ולא הוכרחו כלל וכלל. ערב טוב לך, חבר הכנסת שריד. שלום, מר ימין. אמרת שמדובר במיסיונרים, פרזיטים, כינית את המטיפים האלה, והשתמשת בביטויים חריפים. צריך לזרוק אותם מחוץ לגדר. כן, אני חושב שלא השתמשתי בביטויים חריפים מספיק, ואולי הערב אני אנצל את ההזדמנות. הרי אי אפשר להכניס שוטפי מוח, אנשים שהם באמת עובדי אלילים, כן? לו זה היה מדובר אלוהים, יש לנו אלוהים בלב, האמן לי. אבל פה מדובר בעבודת כוכבים ומזלות, בעבודת אלילים. אי אפשר להכניס אנשים כאלה אל תוך מחנות ובסיסים של צה"ל ושל המשטרה, משום שכידוע אלו הן מסגרות קופות. אנחנו לא שולחים את הילדים שלנו כדי ליפול לידיים של האנשים האלה, וגרוע מזה ליפול לפה שלהם. בואו נעצור שנייה, נשמע את התשובה של הרב שלמה בן עזרי. זה רב? הוא רב גדול. השאלה איך לוקחים את הדברים שלו ומה עושים איתם. אתם מומחים בהוצאת דברים מהקשרם. שאמרו שהוא אמר שאנשים ימחו מעל פני אדמה. התקשרנו לרב היום לבדוק באמת אם הוא אמר דברים כל כך חמורים מהסוג הזה. מזל שהקליטו את ההרצאה. הרב לא אמר, ואותו עיתונאי שיצפה ממחר כבר לתביעת דיבה גדולה ביותר על אותם דברים שהוא בא ומנסה רק להסית ולהדיח. אתם מחפשים רבנים, יוסי שריד והכל, אתה נכון, אתה צודק, לך אין קרבה לאלוקים, לך אולי יש קרבה לערפאת, או לכל מי שאתה רק מחפש את טובתו. לך אין אף פעם קרבה ליהודים, אתה מחפש אך ורק תמיד את הדברים השליליים, אתה מחפש את הדברים שהוצאו מהקשרם, איך לבוא ולחרחרים, אתה לא מחפש שלום עם יהודים. דובר מג"ב מוסר כי ההרצאה הייתה במסגרת פעילות חינוכית, תרבותית, שגרתית, ושוטרי מג"ב לא אולצו להגיע להרצאה, אלא עשו זאת מרצונם החופשי.